Hafta mazı tam. Regard. רגע, תראה מה שהוא עושה, הוא חופר, זה גוזל של אורבן, גוזל של אורבן, וואו, כן, הסתיים, תם זה הסתיים. אין צ'אנס, אין צ'אנס. אתה יכול ללכת הצידה. תלך, אני מסריטה אותו כרגע. אני מסריטה אותו, הוא עושה משהו. אבל תגלה לי את האמא שלו. תגלה לי את האמא שלו. תגלה את האמא. צלם אותו עם זום, צלם אותו עם זום. אבל עשיתי עם זום והם קטנים. מה? שתצליח. זאת האימא. זאת האימא. והנה הגוזל. איפה הוא? איפה הוא? אתה רואה, היא מכינה אוכל לגוזל. האמא מחפשת את הגוזל עכשיו, יאלי. דווקא נראה לי נגמר לי. אופה.